ערב טוב, אנחנו פותחים באפולה. בסוף השבוע המשטרה עצרה שם 10 חשודים בניהול בתי הימורים, וגם אישה אחת שעל פי החשד הפעילה רשת של בתי בושת בדירות שונות בעיר. יעל געתון מדווחת מאפולה. איך את יודעת שזה זונות ולא מסאז'? זה לא מסאז', אמרתי, 200 שקל 20 דקות. היה 150, עכשיו 200 שקל. אני שאלתי את הערבי, בחור צעיר, שאלתי אותו. הוא אפילו אמר לי. ערב אחרי ערב, התושבים ברחוב מרכזי בגבעת המורה באפולה נאלצים לסבול את פעילותו של מכון ליווי, בית בושת בשפה גסה, בתוך בניין המגורים שלהם. יצאנו לפשיטה, יצאנו לדרך. ביום חמישי האחרון, משטרת אפולה יצאה למבצע נרחב במסגרתו, ניסתה לשים קץ לתופעה המטרידה הזו, והביאה למעצר עד יום שני אישה שלכאורה הייתה אחראית על הפעלתם של המכונים. גם הזאת שמעסיקה אותם, עם 160 אולי, אני לא יודעת. שהיא גם שוכבת, גם לא רק היא לוקחת כסף, ואחר כך הם מתחשבנים אולי. מדובר באישה שהיא ממש לא צעירה, אישה שהיא התקרבת לגיל ה-60, שגם היא נתנה שירותי מין, ואותה גברת גם העסיקה בנות אחרות, שעבדו אחרי איתה באותם מקומות. היא למעשה דילגה מדירה לדירה, מספר דירות שהיא דילגה להם, אנחנו אחריה. נוסף לאותה אישה, מדם בשפת המקצוע, עצרה המשטרה עוד מספר אנשים שקיבלו שירותי מין מאותם המקומות, ואף שומר שנזכר להבטח את המקום. צריך לאתר בחור אחר, שלכאורה אותה גברת ניסתה להפעיל אותו כמאבטח או כשומר, או כאחד כזה שמטריע להגעת משטרה, וגם בו טיפלנו, הוא נחקר ומסר את אותם פרטים. בינתיים התושבים יפנו אותנו לרחובות נוספים באפולה, גם כאלה הסמוכים לבניין העירייה, חלקם אחרי פשיטת המשטרה, חלקם עוד טרם נעצרו. חשוב לזכור שמעבר למעשה עצמו, מחירתן של נשים וניצול מצבן, מדובר בשכונה נורמטיבית במתגוררים משפחות וילדים ושאר אזרחים שלא מעוניינים לחיות בצל הזנות והפשע. מפחיד לנו פה? תראי, תשמעי, אני הייתי הולכת, אני לא הייתי נשארת. וואי, כמה ערבים, תראי מה עשו לנו. משתינים פה, יאללה. ואני הייתי במקלחת ואני רואה, אני שומעת אותם של פה ערבים. אני לא מאחל לאף הורה שהבן שלו נתקל באיזשהו מישהו שיוצא מאיזה דירה, או שטוי או שיקור או אחרי פעילות כזו או אחרת, וזה ממש לא נעים. כפי שזה נראה כרגע, המבצע נשא פרי, לפחות לעת עתה, והדירות חדלו מפעילות.